אנחנו לומדים פה כועסו חכמנו, זה אגדות חז"ל הקדושות, ואנחנו לצערנו הרב עוד לא נבנה בית המקדש, עדיין לא בא משיח צדקנו, כל יום יכול להגיע, אז אנחנו עדיין צריכים ללמוד אגדות חורבן. ואנחנו נלמד היום אגדה בגיטין, מסכת גיטין ידועה ומפורסמת, אנחנו בכל אופן ננסה לחדש בדבר מה. קודם כל זה דבר מאוד מעניין שהאגדות החורבן נמצאות במסכת גיטין, כאילו, אולי היה יותר מתאים, לא יודע מה, מסכת סנהדרין, מסכת שעוסקת במשפט של עם ישראל. אבל לא, מסכת גיטין עוסקת בגירושין. ויותר נכון, לא בגירושין, אלא בפירוק. כל דבר שמתפרק מופיע בגיטין. בני זוגיות שמתפרקת, גירושין. אבל גם לא רק, גם שליחויות שמבוטלות, זה יש בגיטין פרק. גם אדם, אישיות שמתפרקת. יש מי שהחזוק קורדיאקוס, יש פרק שביעי בגיטין, אדם שהשתגע. אז גם כן. אז בתוך כל הפירוקים מופיעות גם בפרק חמישי אגדות החורבן על הפירוק הגדול הזה, והגמרא מביאה כל מיני סיפורים, הידועים שבהם זה קמצא ובר קמצא וכולי. עכשיו אני רוצה להגיד משהו שאומר אותו המהר"ל בחידושי האגדות. הסיפורים הם לא היו. כלומר, מה זאת אומרת? הם היו, ברור שהם היו. אבל הם לא היו כמו שהם כתובים. אלא חז"ל לקחו הרבה תופעות וצרפו אותם לסיפור אחד. בסדר? והם גם קראו להם בשמות. לדוגמה, בסיפור המפורסם על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים. אז בעצם חז"ל לקחו תופעה בירושלים של קמצים. היה קומץ נגד קומץ נגד קומץ, וכל קומץ רב עם השני, וכל קומץ לא אכפת לו מהשני, והם בנו את זה בתור סיפור אחד. כך אומר המהר"ל, שקמצא זה כמו שבלול. כי ההוא קמצא. כן, ואז קמצא ובר קמצא. כן, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, על הפילוג והבן של הפילוג. כידוע, ההערה שם המפורסמת, הרי היה שם סיפור על קמצא ובר קמצא, נכון? היה אוהב אחד, היה אדם אחד שהיה לו אוהב קמצא ושונא בר קמצא. הוא התכוון להזמין את האוהב שלו קמצא, ובטעות הזמינו את בר קמצא, נכון? אז קמצא לא ידע מכלום. הוא היה בבית ולא הזמינו אותו למסיבה שהוא היה אמור להגיע אליה, אז הוא לא ידע מכלום. למחרת בבוקר הוא קורא בעיתונים שהוא השם בחורבן ירושלים, מה אתה רוצה? אני בכלל לא הייתי במסיבה הזאת, רצו להזמין אותי ולא הזמינו, אז למה אתה מאשים אותי? אתה השם. השיטה אשמה. השיטה שיש אתה, אני מהקומץ הזה והוא מהקומץ הזה, היא הבעיה כאן. אז זה בעצם, בסדר, זה מובן? כשחז"ל מספרים את הסיפור, את המדרש, הם בעצם לוקחים את כל, הם לא יכולים להתחיל להגיד לך עכשיו, לוקחים את כל התופעות ועוקדים אותם לסיפור אחד, תבין שזה מה שהיה. אחד הסיפורים המשמעותיים זה הסיפור על שוליית הנגר. בואו נלמד אותו. אמר רבי יהודה אמר רב, מאי דכתיב ועשקו גבר וביתו ואיש ונחלתו, מעשה באדם אחד שנתן עיניו באשת רבו, ושוליה דנגרי הווה. כן? נגר, אז היה שוליה שלו, נתן עיניו באשת רבו. פעם אחת הוא צריך רבו ללוות. היה צריך איזה הלוואה. אמר לו, שגר אשתך אצלי ואלוונה. שיגר אשתו אצלו, שעה עימה שלושה ימים. כלומר, עיכב אותה אצלו שלושה ימים, קדם הוא בא אצלו ואמר לו, אשתי ששיגרתי לך, איך אני? אמר לו, אני פטרתי על האלתר ושמעתי שהתינוקות נתעללו בה בדרך. אמר לו, מה אעשה? אתם מבינים? רק ברמת הפשט. הוא אומר לו, לא יודע, היא באה לפני שלושה ימים ואני שחררתי אותה, ושמעתי שהתינוקות, כנראה הנערים הרומאים שהיו כאן בארץ ישראל, שהיו מדי פעם מתעללים בבחורות. אמר לו, מה אעשה? מה, ככה קרה? אמר לו, אם אתה שומע אליי עצתי, גרש אותה. מה, עכשיו כבר זה? תגרש אותה. אמר לו, כתובתה מרובה, התחייבתי עליה בחתונה, עשיתי וואסך, ורשמתי סכום גבוה בכתובה. אין לי כסף. אמר לו, למה יש חברים? אני אלווך, תן לך את זה, ותן לה כתובתה. עמד זה בגרשה, הלך ובנסה, כי הוא מראש, כן, הוא נתן בו את עיניו. כיוון שהגיע זמנו של הנגר ולא היה לו לפורעו, אז הוא אמר לו, השוליה אמר לו, בוא ועשה עמי בחובך. טוב, אתה חייב לי כסף ואין לך, אז בוא תעבוד אצלי, ואני אקזז לך את החוב מהמשכורת. והיו הם, שוליית הנגר ואשתו החדשה, שהייתה בעבר אשתו של הנגר, יושבים ואוכלים ושותים, והוא מי? הנגר היה עומד ומשקיע עליהם, מלצר. והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בכוסיהם, ועל אותה השעה נתחתם גזר דין. איזה סיפור, איזה מסכן הנגר.
איזה רשעים, מה זה, נכון? מה אתה אומר גולן? סדום. רבותיי, אם אנחנו אומרים ככה, לא קראנו בכלל את הסיפור, לדעתי. אני רוצה קודם כל להגיד שני דברים על הסיפור, שני דברים על הסיפור הזה. דבר אחד, משהו שמאוד מאוד בולט בסיפור הזה, מאוד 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 בולט, מאוד, שהסיפור הזה הוא כולו לפי ההלכה. אין פה אפילו עבירה אחת על השולחן ערוך. וזה ההוכחה שאתה יכול להגיע עד הגיהנום עם השולחן ערוך. כי מה היה פה? לא היה פה כלום. היא באה, היא התעכבה 3 ימים, הוא אמר לו איזה שמועה, אחרי זה הוא גירש אותה אפילו, כמו שצריך, שילם לכתובה, לא היה לו כסף, אז הוא הלווה, זה גם לגיטימי, הלוואה צריך להחזיר, זה גם לגיטימי, הוא התחתן איתה אחרי, הוא לא התחתן איתה כשיש את איש, לא נגע בה כשיש את איש, הם בנו איזה, אבל הוא לא נגע בה, התחתן איתה אחרי, הכל, אתה מסתכל, אתה עובר סעיף אחרי סעיף שולחן ערוך, הכל סבבה, הכל, אין בעיה פה. כלומר, זה הכל כשר, מה שאומרים כשר אבל מסריח, הכל כשר, אבל הכל תמה. מי שלא מבין את רוח ההלכה, מי שלא מבין את הכיוון הכללי, אז הוא יכול עם... וזה מבטא את החורבן. הגמרא אומרת, לא חרבה ירושלים אלא על שהעמידו דבריהם על דין תורה. התעקשו על דין תורה. לא ויתרו, לא, דין תורה עד הסוף. אז זה מאוד בולט בסיפור הזה. אבל אני חושב שזה לא הבעיה המרכזית בסיפור הזה. זה לא הבעיה המרכזית. אלא גם, יש פה בעיה אחרת. הגמרא אומרת, זה במסכת בבא בתרא, נדמה לי, או במסכת שבת, הגמרא אומרת, לא חרבה ירושלים, אלא על שפסקו ממנה אנשי אמנה. והגאון מווילנה אומר שירושלים תיבנה כשיחזרו אנשי אמנה. מי הם אנשי אמנה? יש פסוק בשיר השירים, תשורי מראש אמנה, מראש סניר וחרמון. מי הם אנשי אמנה? אז הגמרא אומרת, אנשים שהן שלהם הן ולאו שלהם לאו. אמרו כן, הם עומדים בזה. גם אם יש להם איזשהו, יהיה להם מזה איזשהו הפסד כלשהו. אמרו לא, הם עומדים מאחורי המילה. אומרת הגמרא, ירושלים חרבה בגלל שפסקו אנשי אמנה. אנשי אמנה, הכוונה, פסקו אנשים שאתה יכול לתת בהם אמון. וגם אז וגם היום, שום חוזה לא יכול להחליף אמון. דיברנו על זה כאן בעבר כמה פעמים. חוזה נועד למצבים שבהם תהיה איזו אי-הבנה, אולי איזשהו מריבה, אבל היא תוצאה של אי-הבנה, אז אוקיי, אז... ככה בוא נעשה חוזה כדי ששני אנשים רוצים לקנות דירה. אני רוצה למכור, אתה רוצה לקנות. זהו, קודם כל זה מתחיל. עכשיו בוא נסדר את התשלומים, בוא נסדר מה יקרה אם יהיה איחורים, בוא נסדר, כאילו בסדר, אבל בבסיס, האמון הוא שאתה מוכר לי דירה שהיא שלך, ואני קונה דירה שהיא זה, וזה כאילו משם זה מתחיל. משם זה מתחיל. איפה שאין אמון, אתה לא יכול לזוז צעד קדימה. דיברנו על זה בפרשת קורח, למה האדמה פתחה את פיה, למה משה רבנו התעקש. שהאדמה תפתח את פיה, כי קורח טען כלפי, דתן ואבירם לא קורח, טענו כלפי משה שבעצם כל מה שהוא עשה זה הכל מניפולציה כדי להשיג כוח ושררה ושלטון. כלומר, כל מה שאתה עושה, כל העלייה להר סיני, הירידה מה... הכל תחמון, הכל מניפולציה. אין אמון. אפשר להגיד, משה רבנו אנחנו מאמינים בך, וזה נראה לנו שבדבר הזה טעית. אבל הם לא אומרים את זה, הם אומרים, אנחנו, כל מה שאתה עושה, ואז כל מה שתגיד רק יצדיק אותם עוד. אז משה רבן אומר, אני לא יכול לשרוד, כי אי אפשר להתקיים ככה, האדמה תפתח את הפה ותבלע אותה. אז ירושלים חרבה, ולמעשה כל ארץ או כל מדינה או כל עם יחרב באותה מידה, כשמעגלי האמון הבסיסיים בין בני אדם מפסיקים להתקיים. אף אחד לא מוכן לשלם מיסים. כשאתה משלם מיסים, המדינה מכסה את היד לכיס, לוקחת לך כסף. עבדת בשביל הכסף הזה, נכון? עושה את היד לכיס. 2,000 שקלים לוקחים לך. יש לך איזה אמון בסיסית, שמה, אני יודע שהכסף הזה הולך לדברים שהם בעלי משמעות. בכסף הזה קונים מטוסים, בכסף הזה חינוך, בכסף... אבל אם רגע שאתה תתחיל להגיד לי, לוקחים את הכסף ועושים, אז אני לא אתן, אני אתחיל להעלים. ואם כולם יעשו ככה, אז לא יהיה כסף, אז המדינה תקרוס. אתה מתגייס לצבא כי אתה אומר, נכון, בבקום כתוב שם, תדע, כל אם עברייה, כי הפקידה את בניה ביד מפקדים הראויים לכך. אתה אומר, יש כאן איזה אמון. יש טעויות, יש שגיאות, אבל בבסיס, אתה אומר, תשמע, יש כאן אמון, אנשים מפקדים, עושים דברים ראויים, וכן על זה הדרך. איפה שאין אמון, אז אנשים, זהו, ברגע הזה הם הפסיקו להתגייס. אין אפשרות לא להתחתן, לא לנהל כלכלה, גם כלכלה. לפי החוק, הבנקים צריכים להחזיק מכל הכסף שמופקד אצלהם, שזה עשרות מיליארדי שקלים, אצל הבנקים, מופקד, כל הכסף.
הם צריכים להחזיק 7% נזיל, מזומן, בבנק. איפה שאר הכסף? מושקע. מה יקרה אם עכשיו כל האזרחים יבואו ויגידו את הכסף במקום עכשיו, מה יקרה? יהיה קריסה כלכלית מוחלטת. למה שזה דבר כזה יקרה? דבר כזה קורה כשמתחילה לעבור שמועה, תקשיבו, הבנקים פה גונבים את הכספים, הם פה משקיעים בכל מיני ספקולציות, אז כל אחד, כולם עושים את זה, הכל קורס. ככה היה פה פעם בשנות ה-80, כשהריצו מניות. הסיפור הזה שלפנינו, לדעתי, מתאר את השבירה המוחלטת של כל מעגלי האמון שקיימים אצל בני אדם. כולה. רק לפני שאני מבאר את זה, רק אני רוצה לחזור להבחנה הקודמת, שהסיפור הזה הוא לפי ההלכה. תראו מה אומר היעבץ לגיטין. מכאן נראה ברור שיש אבון שאינו מפורש ומבואר בשום מקום, לא כתוב בשום מקום שאסור, והוא חמור מאוד, וסנוי בעיני המקום יותר מעבורות חמורות להעניש הרבים בשבילו. בשביל שאין חוששים לו כלל, אם היא אותו מתנגד לשכל, אתה אומר, שמע, אבל זה מסריח, איך אתה... כן, אבל מה אתה רוצה? הכל בסדר, הכל זה... תראה לי סעיף בשולחן ערוך, שעשיתי כאן משהו לא בסדר. והוא מפני שהוא דבר מתמיד, ובכלל, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אז זה רק לגבי זה שהכל לפי ההלכה. זה לא מספיק שהכל לפי ההלכה. אפשר להגיע, כמו שאמרנו, עד הגיהנום, רק הכל לפי ההלכה. אבל, אבל לדעתי, הסיפור במעשה הזה, הוא שבירת האמון. בואו נראה, ממש נעבור מערכת יחסים אחרי מערכת יחסים. המערכת יחסים הראשונה שנשברת כאן, זה בין שוליית הנגר לבין הנגר. גם היום, ובוודאי באז, אדם שהיה לו מקצוע, ואתם יודעים, לכל מקצוע יש את הסוד שלו. נגר, נגר, לא אחד שחותך עצים. נגר זה מי שיודע, יש לו את הסגנון של הריהוט וזה, כאילו אנשים באים אליו. והוא מכניס שוליה. שוליה זה עוזר. שוליה זה, הוא מגלה לו. הוא תקשיב, כשאתה משאף את העץ בזווית הזאת, הוא יוצא הרבה יותר יפה. אם אתה בוחר את העץ הזה לכיסא הזה, הכיסא יוצא, הוא מגלה לו את הסודות. ככה. שוליית הנגר. האמון שלו כלפי הבעלים צריך להיות כזה שהוא לא לוקח את הסודות המקצועיים וגונב אותם ופותח עסק מתחרה. אתם מבינים? זה לא... לפני הרבה שנים היה איזה מקרה כזה שהתחלתי לקבל טלפונים כאלה מוזרים, כמו איומים כאלה, לא הבנתי מה רוצים ממני. אז בסוף חזרתי, אמרתי לבן אדם, תגיד, מה אתה רוצה ממני? מה אתה? בקיצור, זה היה עסק כלשהו, אני לא אגיד אפילו למה. עסק כלשהו מישהו הכניס, העוזר שלו, פרש, נגיד, בסדר, עסק לתיקון מחשבים. כן, זה לא היה, עסק לתיקון מחשבים. אז היה לו איזה עובד, הוא היה בעל עסק והיה לו איזה עובד. יום אחד, העובד הזה פתח עסק מתחרה ולקח אליו את כל הלקוחות. כאילו הוא גם גבה כספים שהם לא שלו, הוא גבה כספים לתיקון, כאילו הוא אמר, כאילו אני תיקנתי. כאילו הוא לקח את זה לעצמו, הוציא קבלות. וגם העביר לקוחות, הוא אומר לי, הוא לא מתבייש, אני לימדתי אותו להחזיק את האחבה, אני לימדתי אותו את העבודה, אני בניתי לו את כל הזה, הוא... אז כאילו הוא רצה שאני אשאל אותי אם הוא עשה אצלנו תיקונים, ועם כמה שילמנו לו וכל מיני. זה, העברתי לו את המידע. אבל כאילו זה אמון בסיסי, מישהו הטע איתך חסד, הכניס אותך לאיזה עבודה, גילה לך את הסודות, אתה רוצה לפתוח, תבקש רשות, תגיד, אני יכול לפתוח עסק כזה, או תפתח מקום אחר. שוליית הנגר, לא רק שהוא פה, מנסה לגנוב לבעל העסק את העסק, מנסה לגנוב לו את האישה. נכון? נתן עיניו ואשת רבו. אז זה כאילו האמון הכי בסיסי, מי שהטיב איתך, מי שנתן לך פרנסה, אתה מנסה לגנוב לו את האישה? אתה נורמלי. איפה קראת טוב? אתה אדם נתן לך עבודה, נתן לך פרנסה, אסף אותך מהרחוב, הפך אותך, מלמד לך את המקצוע, ואתה כאילו מאחורי גבו מנסה להשתלט לו על העסק דרך האישה. שבירת מעגל, אמון. נכון? קוראים דברים כאלה. מכניס איזה עובד והוא, טוב. אבל מעניין, באמת, למה השוליה עשה את זה? מה? מאיפה הוא למד? תשובה. מרבו. היה לו רב טוב. למה? פעם אחת הוא צריך רבו ללוות. הרב היה צריך כסף. אמר לו, שגר אשתך אצלי ואלוונה. מה זה? לשגר, משגרים מה? טילים,
אומר מנחם את המילה הנכונה, מנחם מציל אותנו פה כל פעם. חפצים אתה משגר. אדם, אתה במקרה הטוב שולח, ובמקרה היותר טוב, אתה מתלווה אליו, ובכלל, באופן בסיסי, תמיד למדנו שאם יש איזושהי תרחה בתוך הבית, שצריך ללכת החוצה, מי שעושה את זה בכלל זה הגבר. אישה, בבית עם הילדים, אתה צריך ללכת, תלך אתה בעצמך. זאת אומרת, לכי תביא את ה... מערכות היחסים בינו לבינה, הן מערכות יחסים אינטרסנטיות לחלוטין. היא שם כדי לשרת אותו. אין ביניהם באמת קשר עמוק וקרוב. אז עכשיו הוא צריך איזה הלוואה. אתה משגר אותה. אתם יודעים שלקבל הלוואה זה מעמד מביש? אתם יודעים את זה? נכון, צגי? זה לא נעים לקבל הלוואה. פעם אחת בחיים הייתי צריך הלוואה שבסוף ידבר שלא הייתי צריך אותה. זה היה ממש בטעות. קנינו דירה, והוא אמר לי שאני צריך לשלם עוד תשלום. אמרתי לו, מוזר מאוד, אני... כל התשלומים, הכל רשום לי שהעברתי לך, אבל אם אתה אומר, אז אני... ולא היה לי את הכסף הזה, כי לפי... ואז אמרתי, אוקיי, יהיה לי עוד חודש, אז לקחתי חודש הלוואה של 20,000 שקל מחבר. הייתי חודש, לא ישנתי בלילה. כאילו, עד שאני לא... בסוף החזרתי את הכסף לפני הזמן, כי בכלל גיליתי שלא הייתי צריך בכלל לשלם את התשלום הזה. ואז כאילו, הכל הסתדר לי בראש, היה שם איזה טעות. גם שלי וגם שלו. אבל זה מעמד לא נעים לבוא למי שתשמע, אני צריך כסף, זה לחודש רק עד שישתחרר לי הפור, זה כל מיני כאילו, לא נעים. אז אתה צריך הלוואה, אתה שולח את האישה. אני אומר את זה גם במקום של... קיצור. גם עניינים של טהרת המשפחה, נראה לי יותר נכון שהבעל ישאל ולא האישה. לפעמים שזה צד של מביך, אז שהבעל ייקח את המבוכה הזאת. שגר! שגר אותה! טיל, שם אותה על זה, פשש! מעיף אותה, יאללה, קדימה, הלכת על זה. זה היחסי. טוב. שעה אצלו שלושה ימים. קדם הוא בא אצלו ואמר לו, אשתי ששיגרתי לך איך אני. וואה, אני אגיד לכם. שלושה ימים אשתו לו בבית, והוא לא שם לב. אה? רגע, מה חשבת שקרה לה? אם היא לא חזרה בלילה הביתה, אז מה, אולי באמת קרה לה משהו? אולי באמת היא נפלה, אולי עכשיו היה פה איזה חייל בלילה שנפל לבור. עשה ניווטים בקומנדו, נפל לבור, 10 מטר. צילו אותו, ברוך השם. אשתך לא חוזרת בלילה, לא אכפת לך. איפה היא? הולך לישון, כאילו, כנראה היה מספיק אוכל במקרר, נגמר האוכל אחרי שלושה ימים, אז הוא אומר, באמת, איפה היא? מה, איפה המבשלת? נעלמה המבשלת. אז לא עשו כאן כלים מזמן. לא חוזרת הביתה, איך אתה לא, כאילו, איפה היא? מה קרה לה? כלומר, מערכות היחסים בינו לבינה מרוסקות לחלוטין, והוא מתייחס אליה רק אל מי שצריכה לספק את צרכיו, אז אחרי שלושה ימים כנראה נגמר האוכל, אז הוא אומר, באמת איפה היא? באמת, מזמן לא ראיתי אותה, באמת, לאן היא נעלמה? ומה היה בשלושה ימים האלו? קדם הוא בא אצלו ואמר לו, אשתי ששיגרתי לך היכן. שיגרתי, כן, עוד פעם, שגריר. טוב, ההוא אומר, לא ברור שהוא משקר בכלל. אמר לו, אני פטרתי עליה אלתר, כאילו, יכול להיות שהוא אמר לה, תקשיבי, תחבי כאן שלושה ימים באיזה מקום, נראה. כאילו, הוא אומר לה, דעתי הוא אומר לה, תראי, בואי נבדוק. בואי, אל תחזירי הביתה, ונראה מתי בעל אחר עם טלפון. נראה, כאילו, כמה זמן ייקח לו לשים לב שאת לא באה הביתה. כאילו, זה הדרך שלו לפתות אותה, להראות לה כמה היא לא שווה כלום בעצם, בעיני בעלה. נראה מתי הוא ייזכר, שלושה ימים. אז הוא אומר לו, תשמע, אני פתרתי אותה ושמעתי שהתינוקות התעללו בה. אוקיי. עכשיו אתה שומע דבר כזה, שאשתך עבר עליה משהו. אז מה עכשיו צריך להיות? זקנה, אז איפה היא? אז מה קרה? אז בואו... מה מעסיק אותו? אמר לו, מה אעשה? לא, עוד לפני הכתובה. מה אעשה? מה יגידו עליי? איזה פדיחות. יגידו שאשתי נאנסה, זה לא מתאים לי, זה עלול לפגוע לי ברפיטיישן, בשם, בכבוד. הוא כל כך עסוק בעצמו, בכלל לא אכפת לו ממנה. אז עכשיו אנחנו מבינים איפה שוליית נגר למד. את הבוגדנות, ואת הערמומיות, ואת השבירת מערכות היחסים. היה לו רב מצוין. מסתכל על הרב, אני רואה איך אתה מתנהג, אני אתנהג אותו דבר. אתה לוקח את אשתך ומשגר אותה. אתה לוקח את אשתך ולא אכפת לך ממנה. אתה לא מתעניין בו בכלל. אתה, כאילו לא אכפת, אז גם אני לא אכפת לי ממך, וגם אני לא מתעניין בך, וגם אני, כאילו, כל אחד לוקח מה שיכול. מה שמעסיק אותו זה לא האישה, סליחה, מה שאמר, איזה סיפור זה מזכיר לכם בתנ"ך?
איזה סיפור? בתנ"ך. זה ממש, לדעתי, הידוד של הסיפור הזה בתנ"ך. איך? ששלושה ימים אשתו לא מגיעה ורק עכשיו הוא מתעורר. שלא אכפת לו בכלל מה... לדעתי זה מזכיר את פילגש בגבעה. בפילגש בגבעה יש גם כן טעות. כולם אומרים איזה רשעים אנשי הגבעה. הם באמת היו רשעים, בסדר? אבל אף אחד לא שם לב איזה רשע היה הבעל של הפילגש. בסדר? הוא היה שיא הרשע. כי הוא, קודם כל היא ברחה מהאימה ממנו, נכון? ואז הוא הולך ומחזיר אותה. וכש... אתם יודעים ש... אתם יודעים ממה היא מתה? ממה היא מתה? הם לא הרגו אותה. גם לא. לא. היא מתה מקור. כי אחרי שעברו העבר עליה מה שעבר עליה, היא חזרה הביתה. אבל הוא הלך לישון. בעלה הלך לישון. הוא נעל את הדלת והלך לישון. ובבוקר הוא פותח והוא רואה את המתה על המפתן של הדלת. היא מתה מקור. אחרי כל מה שהיא עברה, כל הטראומה וכל הזה, היא מתה מקור. הוא הרג אותה. לא הם. הוא הרג אותה. הוא הרוצח הגדול בסיפור. ואחרי זה הוא גם חותך את הגופה שלה ושולח את זה לכל זה, וכאילו אחרי זה הוא מציג את עצמו כצדיק, כדואג לכבודם של ישראל, ועוצו עצה, אהבו לכם עצה, עוצו ודברו, כי לא נעשתה כנבלה הזאת, הוא שקרן. הוא אשם לא פחות מהם. הוא אשם יותר מהם, כי הם מושחתים. אבל זאת אשתך. הם מושחתים, יש מושחתים בעולם, צריך לטפל בהם, זאת אשתך. אז נגיד שאתה מפחד שירגו אותך, בסדר? אז כאילו אתה על הדלת, על החלון וזה, בשנייה שאתה יכול, אתה מושך אותה הביתה, נותן לה כוס תה, מחמם אותה, מנחם אותה, כלום, קחו אותה, וסוגר את הדלת, שם את הסמיכה מעל הראש, הולך לישון. זה פשט, אני חושב, לא ככה עזרון. זה פשט. מה? כן, איפה תנ"ך? תביא תנ"ך. זה פשט, למעלה, למעלה. הלאה, עשה את הגבר. קורן, כן, ככה כתוב. אני זוכר שראיתי זה, היה לי פתאום כמו גילוי, אתה לומד, פרשה שאתה לומד את המלא מלא פעמים, אתה אומר, וואי, איך לא שמתי לב. זה נמצא בצד ימין, צד, ברור, צד ימין, באמצע. בתנ"ך, קורן. ותבוא האישה, קדימה קרה, ויחזק האיש בפילגשו ויוצא עליהם החוץ, וידעו אותה ויתעלו בה כל הלילה עד הבוקר, וישלחו בה בעלות השחר. ותבוא האישה לפנות הבוקר, ותיפול פתח בית האישר לאדוניה שם עד האור. כלומר, מעלות השחר עד הנץ, זה 92 דקות. יש בזמן הזה, זה שעה וחצי. בזמן הזה, אם הוא היה מכניס אותה, היא הגיעה חיה, היה מכניס אותה, דואג לה, תן לה קוסטי, מחמם אותה, תן לה סמיכה, תן לה אוכל, הייתה חיה. ויקום אדוניה בבוקר, כנראה בתשע, כאילו הוא קם, תשע הוא קם, ויפתח דלתות הבית, ויצא ללכת לדרכו. הוא גם בכלל לא מתעניין איפה היא. פתאום הוא נתקל במשהו על המפתן של הדלת, איזה משהו מפריע לו. אתם מכירים את הבדיחה ששני שוטרים באו לאיזה, אמרו להם יש גופה. אז הם באים, רואים גופה ככה מוטלת על הכביש ועל המדרכה, אז האחד אומר לחבר שלו, עכשיו תרשום בדוח, גופה מונחת על הכביש וחצי על המדרכה. אז הוא אומר, לא איך קוטי מדרכה, בכף או בחטא? אז הוא מסתכל ככה, בום, נותן בעיטה, תכתוב רק על הכביש. אז הוא בא לצאת לדרכו, פתאום יש את זה, הוא דורך על משהו. והנה האישה פילגשו נופלת פתח הבית, וידיה על הסף. כאילו היא כנראה ניסתה לדפוק על הדלת, ולגרד ככה, שיפתחו לה, אבל הוא ישן. הלך לישון. והוא אומר אליה, קומי ונלכה, נו, מה? את מעכבת אותי. כבר החמור רעב. ואין עונה. ויקחה על החמור ביקום האיש וילך למקומו. נו, זה לא מושחת. הכי בעולם. יותר מאנשי בנימין. הם אנשי בנימין, הם אנשים מושחתים, אבל זה לא האישה שלהם. זאת אשתך, פילגשך. פילגש זה כמו אישה, רק בלי כתובה. האדם הכי מושחת זהו. ואחרי זה הוא משחק אותה, מנתח אותה, ותראו מה עשו לי וכל זה. זה הסיפור הזה מאוד מזכיר, את פילגש בגבעה. זאת אשתך, איפה? שלושה ימים היא לא פה. באמת, לא שמתי לב. התעללו בו, איזה פדיחות, כמה שיותר מהר להיפטר ממנה, כמה שיותר מהר גלגל אותה הלאה, כמה שיותר מהר שלא חלילה לדבק רבב בשם שלי, בזה שלי.
אמר לו, מה אעשה? אמר לו, אם אתה שומע לעצתי, גרשה. אמר לו, כתובתה מרובה. אמר לו, אני אלווך ותן לה כתובתה. כן? תראו איך שומרים על הפורמליות. הכל נשמר, אבל הכל רקוב בפנים. כלומר, תראו כמה האדם מוכן לשלם כסף כדי לא לקחת אחריות על איזה צער ונזק שנגרם לחברו. תראו, הרי איש אמנה, הרי אמרנו בדיוק, אנשי אמנה, אתה לוקח אחריות על המציאות, אתה אומר משהו, יש מעגלים של אמון. כאן נשבר מעגל האמון הכי הכי בסיסי בין בעל לאשתו, וכדי לשמור על השם שלו, המכובד, המכובס כביכול, מוכן לשלם הרבה מאוד כסף. זה קשר. הרי מתי קשר נמדד? קשר נמדד בדיוק במצבים הללו, של קושי, של משבר, של זה, קרה לה איזה משהו, תנחם אותה, תדבר איתה, אתה יודע, דבר על ליבה. עמד זה וגרשה, הלך הוא נסע. טוב, הוא הרי יודע את האמת. שלא התעללו בה תינוקות, זה לא שום דבר, אבל לשאלתנו שאיתה פתחנו, מניין שוליית הנגר הוא כזה רע, לב ואכזרי, התשובה בתוך הסיפור עצמו, הוא שוליית הנגר, והנגר בעצמו הוא... זה מה שהוא עושה כל היום. זה מערכות היחסים שלו. אתם מבינים, יש צורה כזאת שמערכות יחסים שאתה אומר, אני... המטרה שלי בעולם הזה זה כמה שיותר להרוויח. לא אכפת לי למי נצטרך לדרוך בדרך, אם זה אשתי, אם הילדים, זה לא מעניין אותי, אני רוצה רק לעצמי. זה מה שקורה כאן. טוב, הלך הוא נסע. כיוון שהגיע זמנו ולא היה לו לפורו, כסף לא היה לו, אמר לו, בוא בעשה עמי בחובך. וכבר אתה שומע כאן שכנראה, מה זה בוא בעשה עמי בחובך? שכנראה גם שוליית הנגר קנה ממנו את הנגריה. ככה זה המשמעות, כלומר, הם התחלפו. שוליה נהיה הבוס, והוא נהיה... אז אומר לו, בוא עשה עם חובך. צריך לשלם את החובות. בסדר? אז גם זה. כלומר, יש דבר שנקרא, גמרא אומרת, כל העושה דבר עבירה ומתבייש בו, אוכלים לו על כל הבנותיו. גם עושה עבירה, עשה עבירה, אבל הוא מתבייש פחות, הוא מסתיר. פה אין בושה. למה להתבייש? היה פעם איזה מישהו שעשה שוד פה בארץ לפני כמה שנים. הוא גנב שני שקי כסף מברינסק. ברינקס, מהמכוניות האלה. כן. גנב, הצליח, עשות שוד. תפסו אותו. תפסו אותו, והוא קיבל איזה 10 שנים בכלא, אבל הוא לא הסכים לגלות איפה הכסף. לא מגלה. כנראה החליט שזה משתלם לו 10 שנים, אחרי זה היה לו. אז דיברו איתו, אמרו לו, תקשיב, איזה... היה איזה רעיון איתו. אז הוא אמר, לא מבין, למה שאני אחזיר? מי מחזיר היום? מישהו מחזיר, הוא אומר? אתה קנית משהו בחנות ולא זה, מחזירים לך? לא מחזירים! כל אחד עם העבודה שלו. מה, אני זה, כאילו... הוא גם לא מתבייש. לא... לא מתבייש. זה האובדנם של אנשי האמנה. יש סיפור נפלא על האדרת. האדרת זה החותן של הרב קוק. מעניין אותה, הוא נפטר. אני חושב שהוא נפטר באב. והוא היה אמור להיות הרב של ירושלים. הביאו אותו בתור העוזר של הרב שמואל סלנט, שהיה הרב של ירושלים, כי הרב שמואל סלנט כבר היה מבוגר מאוד. בסוף הוא נפטר לפני הרב שמואל סלנט, אבל הוא היה אמור להיות. איך הוא הגיע להיות הרב של ירושלים? ירושלים היא צריכה אנשי אמנה. הרב האדרת, הוא היה רב במיר, שהייתה עיר גדולה. אבל היה לו שכר מאוד מאוד זעום. הוא ביקש כמה פעמים שיעלו לו את השכר ולא יעלו לו. אז הוא ניהל מסע ומתן עם קהילה אחרת, קהילת פונוביץ', והם הוציאו לו שכר יותר גבוה, והוא הודיע להם שהוא יגיע אליהם. כששמעו את זה אנשי מיר, שבגלל העסקנים של העיר שלהם, אז הרב האהוב שלהם הולך לעזוב, אז הם נתנו לרוב בראש לעסקנים, ושלחו אותם מהר לרב שיבקשו סליחה. גם מיר הייתה עיר הרבה יותר גדולה מפונוביץ'. ואמרו לו, סליחה, רבי, לא התכוונו, אנחנו ודאי נעלה לך את השכר, נשווה למה שלנו, נציע לך יותר. הוא אמר להם, מאוחר מדי. אני הבטחתי להם. זהו. אמרו לו, כן, אבל אתה כבר פה, וסיבה, וזה היה בטעות, ומי יותר גדולה מפונוביץ', ואתה כבר פה. אומר, אני הבטחתי. אם אני עכשיו אשבור את המילה שלי, מה יגיד הקצב בשוק? שהוא הבטיח, גם הרב הבטיח ולא קיים. לקח את הדברים, ככה הרב כותב, בנדר היקר. לקח את הדברים, את כל המשפחה, את כל המטלטלין, ועבר לפונוביץ'. בשמיים ראו את מידת האמת שלו, אז אמרו, אדם כזה צריך להיות הרב של ירושלים. אז הביאו אותו ל... טוב. אז מה שנקרא גם אובדן הבושה.
והיו הם יושבים ואוכלים ושותים, והוא היה עומד ומשקיע עליהם, והיו דמעות נושרות מעיניו ונופלות בכוסיהן, ועל אותה שעה נתחתן גזר דין. על מי הוא בוכה? אנחנו בהתחלה שלמדנו את הסיפור, הוא בוכה על העוול שעשו לו. מה פתאום? על מי הוא בוכה? על עצמו! הוא אומר, בסוף דפקו אותי, אני רציתי לדפוק אותם, בסוף דפקו אותי, איזה בסה, כאילו, יצאתי במשחק הזה, הפסדתי. הוא לא בוכה עליה, הוא לא בוכה על זה, הוא בוכה על עצמו, לא אכפת לו בכלל ממנה. הוא בוכה שבסוף, אתה יודע, בסוף, בכל הרמאויות האלו, בסוף הצליחו לרמות אותו. זה חורבן ירושלים, והגאון מבילנה אומר שירושלים, ואפשר לבנות ירושלים גם מפתח תקווה וגם ממגדלים וגם מכל מקום. ירושלים נבנית כשאנשים חוזרים להיות אנשי אמנה. כשהם אומרו מילה, הם עומדים במילה. כמובן, כמה שאפשר, לפעמים אין ברירה, לפעמים אתה... אין ברירה, לפעמים אדם אומר, ניסיתי, הבטחתי, השתדלתי, לא הצלחתי. אבל בבסיס, אתה אומר מילה, אתה מבטיח. אתה משנה, אתה עומד בזה. גם אם יש לדבר הזה איזשהו מחיר, כלשהו. כלכלי, כזה או אחר, אפשר להרוויח יותר בדרך כלל. כן, אדם, זה מצוי בעיקר בעסקאות. אדם מבטיח איזה, הוא מוכר משהו, פרסם ביד שתיים. הוא בוחר, התקשר למישהו, תשמע, אני מעוניין, אני מגיע, אין בעיה, תשמור לי, כן, אני שומר לך. דקה אחר כך מתקשר למישהו עם טלפון, מוציא יותר. אז מה אתה אומר? יש כאלה אומרים, תשמע, אני לא מבטיח לאף אחד. הראשון שמגיע לוקח. זהו. סבבה, מצוין. אבל יש כאלה, אתה תמילה, באתי, דרכתי, הגעתי עד לכאן. מה אתה... לא, הציעו לי יותר, תשמע, לפעמים בדירות זה מגיע לסכומים גדולים מאוד. בדירות. מגיע מישהו, אומר לך, תשמע, אני רוצה את הבית לקנות, סבבה. אתה סוגר איתו מחיר, כביס שביעות רצונך, הכל בסדר גמור, הכל טוב. לוחצים ידיים, לא חתמתם חוזה, לוחצים ידיים. יום אחר כך מגיע מישהו, תשמע, אני יודע, כמה יצאו לך? כך, 20,000 שקל יותר. וואי, ניסיון. ניסיון. בדיוק. נכון, בדיוק בגלל זה. בדיוק בגלל זה. יש אמון בינינו. נהיה אמון, ברית, שנהיה ביחד. כל מעגלי האמון שקיימים בעולם המשמעותיים, שזה המעגל העסקי, המעגל החברי, סתם בן אדם לחברו, והמעגל בין איש לאשתה, נשברים בסיפור הזה. וזה בעצם בא לתאר את ירושלים. איך שלא יכולת לסמוך על חבר. היית מדבר עם חבר, בטלפון, מקליט אותך, ואחר כך שולח את זה למישהו אחר, תשמע מה הוא אמר עליך. אתה יכול לסמוך על אף אחד. אתה בא להתייעץ עם מישהו, הוא משתמש בדברים שאמרת אחרי זה נגדך. אתה לא יכול לסמוך. לא יכול לסמוך. אז החבר שלך, אני באתי לדבר איתך ותמוך חברים. אין חברים, אחי. אם זה יכול לשרת את האינטרסים שלי, אני אלך על זה. אז זה היה אומר הנביא ירמיהו. ירמיהו פרק ט', אומר הנביא, כל כך מגעיל לירמיהו להיות בירושלים, אתה יודע, כאילו כל דבר, הכל. אז הוא אומר, אני רוצה ללכת מכאן. מי יתנני במדבר ולא נורחים, ועזבה את עמי והלכה מאיתם, כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. וידרכו את לשונם קשתם שקר ולא לאמונה. כן? הברירת המחדל היא שקר. בסדר? יש אנשים שכשאתה מחבר אותנו מכונת אמת, אז אם הם אומרים אמת, המכונה מצפצפת. כי הם כבר רגילים שקר. השקר הוא ה... נכון? זה כל מיני בדיחות על כל מיני מקצועות, לא נגיד על מי, ואף אחד לא נעליב אף אחד, אבל... כן, מקצוע מסוים, אמרו לו, תשמע, יש לי איזו התלבטות, אני, יש לי משפט וזה, אולי... אמרו לו, מה אתה אומר? תשמע, אני מתלבט אולי להגיד ככה. אני אומר, תגיד ככה. אמרו, תשמע, למה לא תגיד את האמת? אמרו, האמת? לא חשבתי על האפשרות הזאת. זה באמת אפשרות מפתיעה. וידרכו את לשונם קשתם שקר, ולא לאמונה גברו בארץ. כי מרעה אל רעה יצאו, ואותי לא ידעו נאום אדוני. איש מרעהו ישמרו, זה הפסוק, ועל כל אח אל תפתחו, כי כל אח עקב יעקב וכל רע רחיל יהלך. יהלוך. אח שלא יכול לסמוך על אח שלי? לא, אל תסמוך. אל תפתח. העולם מתחלק לאלה שעבדו עליך ואלה שיעבדו עליך. תיזהר. ואיש ברעהו יעטלו. אה, סתם, לא התכוונתי, מה נראה לך שבאמת אמרתי, מה פתאום הבטחתי, אבל לא, נראה לך באמת, זה היה רק בשביל. באמת, לא ידברו, לימדו לשונם דבר שקר, העווה נלאו. לימדו לשונם דבר שקר, זה אומר, תראי, שאדם משקר, כן, זה היה שקר, חוויה לא נעימה, זה אדם משקר, הוא טיפה מתפתל, הוא קצת מזיע, הוא קצת זה. אבל יש בירושלים של אז, האומנות של השקר הייתה, אתה לומד את זה. אנשים למדו איך לשקר בלי להניד אפאף, איך לשקר ולהתפס כדובר אמת.
ואז לאט לאט מעגלי האמון הלכו והתפוררו, הלכו ונחרבו, עד שבעצם ירושלים חרבה מבפנים. כל מה שאתם קוראים על המלחמות אחים וכל הקבוצות שרבו בירושלים, זה ודאי היה, כן? אבל זה נשען על תשתית של אובדן האמון הבסיסי. ולכן, עכשיו שאנחנו בימים האלה של תיקון, כל תיקון מעגל של אמון בין חברים, בין אחים, בין איש לאשתו, כל להיות איש המענה, גם אם זה קצת מפסידים כסף בדרך, לפעמים מפסידים כסף, לא, כסף זה לא הכל בחיים, דבר חשוב ולא הכי חשוב בחיים. לפעמים, בסדר, אתה אומר, אמרתי, הבטחתי מילה, אני עומד במילה הזאת. אני משתדל. אמרתי, אני לפעמים אתה מבטיח להגיע לאיזה מקום, אחרי זה אתה רואה שהבטחתי להגיע לאיזה מקום. שבוע בדיוק היה לי איזה משהו, איזה... התחלתי להעביר איזה שיעור באיזה מקום, וזה היה תקוע לי ברמות, רמות ממש כאילו... היה לי מאוד תקוע, קיצור. אז ככה דגדג לי באצבעות להגיד להם שום, אנחנו להגיע, אני פה... הבטחת. כאילו זה גם לא, נראה לי, גם לא היה נורא אם הייתי מבטל, זה לא היה איזה משהו ש... היו גם לפניי ואחריי, והיו זה... הבטחת, אמרת שתגיע, תגיע. זהו, תשנה את המחיר. המילה שלך, יש לה משמעות. כדי שאתה מכבד את המילה שלו. זה הסיפור שנזכה להיות אנשי אמנה, אמן ואמן.